שלום לכולם, אני נועם שר, אני עושה שירות לאומי בגן לילדים בגילי 2-3 בבית הכרם. בחרתי לעשות שירות לאומי כי רציתי לתרום למדינה. החלטתי כי אני רוצה לעשות את שנת השירות בגן ילדים, כי החלום שלי היה לעבוד עם ילדים. וגם כדי שאלמד איך להתנהג עם ילדים, בנוסף רציתי להתקדם ביכולות שלי בעבודה בכלל. יש לי הרבה תפקידים בגן. אני מעסיקה את הילדים שמשעמם להם או שאנחנו משחקים יחד, ואני מרגיעה את הילדים שקשה להם או שהם עצובים. בנוסף אני עוזרת לשמור על הסדר בגן, לפני ואחרי ארוחות, בסיום המשחקים ובסידור הכיסאות במפגשים. הייתה לי תקופה שהייתי צריכה לעזוב את הגן ומאוד רציתי לחזור. כי הרגשתי שזה כמו המשפחה שלי, היחס והאהבה שהם נותנים לי. אני מאוד נהנית מהעבודה בגן, ילדים שמחים לראות אותי, הם אוהבים אותי ואני אותם. אני מקווה שבעקבות ההתנסות שלי עם הילדים בגן, אני יודע איך לטפל בצורה טובה בילדים שיהיו לי. בנוסף אני חושבת שתחום העבודה עם ילדים מתאים לי, ואני אנסה לעבוד בזה בעתיד. תודה. מקסימה. זה המשתנה שלנו. אחד מהבני שירות משתנה. איפה המשתנה? יש לי התחלה? שפונים